אני אומר על הדור הזה, חסר משוגעים אנוכי, מלא משוגעים. אין להם מה להגיד, אז בכל זאת הם אומרים, תשתוק, תגיד לא יודע, יאללה, סתום את הפה שלך. אבל אם הוא יגיד שהוא לא יודע, אז הוא עשה את הרופא כזה קטן. מה, פתאום הוא לא יודע, רופא, אני פרופסור. אך שלי יש מכשיר שקוראים לו פוד פרופסור, אתה יודע מה זה? זה חותך ירקות. מה פרופסור? קדחת, מה אתה פרופסור? אני עושים את הפרופסור, אז צריך לדעת הכל. רשי אומר דבר זה איני יודע, זה הפרופסור, חזק וברור, לא יודע. אולי גם אתם כבר הגיע הזמן, כבוד הדוקטורים והפרופסורים והפרופשיונלים והראשי ממשלה וכל מבלבלי המוח יעצרו ויאמרו, אצבע אלוהים היא, הרי חרטומים אפילו כבר אמרו. למה אתם לא תאמרו? רק מה, להודות באמונה, היום זה פשע. היום? מי שמודה שהוא מאמין זה פשע. היום אתה צריך להיות רציונל, אתה צריך להיות מאוד מאוד ליברל, ולהגיד שאתה תומך באנשים שהם, תשמע, אנחנו במצעד הגאווה, ואנחנו תומכים בגברים שהתחתנו עם גברים, ונשים עם נשים, והלו, אנחנו לא תומכים באנשים מעוותים. תתחילו לעמוד על הרגליים, אחים יקרים, תתחילו להגיד את מה שאתם באמת חושבים, ולמה שאתם חושבים ש... אתם רוצים שישמעו אתכם ואתם אומרים את זה רק כדי שיחשבו שאתם נאורים. תפסיקו עם השטויות האלה. תהיו גברים ותגידו איכס. נוח עמד ואמר לדור המבול איכס. נוח התבדל מכל הרע שלהם. רבותיי, בדור המבול כתוב בחזל במדרש שהיו כותבים כתובה לזכרים. זאת אומרת שגם שם היה מצד הגאווה. לא סתם במבול. בדיוק אחרי מצד הגאווה הגיעה לנו הקורונה, אתם מבינים? זה בדיחה? לא בדיחה בכלל. זה אומר משהו.